יש ילדות באות אליי לשיעור, בנות 20, 21, 22. צעירות. מספרות לי שבשנתיים בחוץ שהן היו ילדות, שהיו בבית דתי, בגיל 16, 17, שנה, שנתיים קצת היו בחוץ. היא אומרת, מה שהספקתי בשנתיים הרב לראות, סדום ועמורה ראיתי הרב, סדום ועמורה. אני יודעת שאלוהים לא יסלח לי, אומרת, אלוהים לא יסלח לי. אני משכנע אותה שאלוקים יסלח לה. 7, 8, 9 שנים חוזרת בתשובה, מעוקבת שידוך, הגיעה לגיל 32, 3, מתחזקת באמונה, משמחת חתן וקלה. יום אחד, לפני החתונה שלה, מישהו בא לבעלה, אמר לו, תראה, אני ואתה עובדים ביחד באותו סוף, באותו מקום. ראיתי אתה נכנס לפה, הבנתי שזאת המאורסה שלך. לא נעים להגיד לך, ואני והיינו ביחד, עפנו באוויר עם וודקה ורדבול, בלי ג'ים, טוניק ומואבט. עזב אותה, מסכנה. על סף התאבדות הייתה. עכשיו ברוך השם, השתבח שמו לעד, ברוך השם. השם ישמור אותה, השם שאמרתי בלב, השם ישמור אותה בעוד 4 חודשים, בעזרת השם, בעזרת השם, ביולי. מתחתנת בעזרת השם. ולא עם בחור סמרטוט כזה, שזרק אותה בגלל שמועה. עם בחור בן תורה, היא הייתה בנפילה, אבל התחזקה עוד יותר. התחזקה עוד יותר. ברוך השם, ברוך השם, ביולי, חתונה שלה. מה אתה חושב? אבל תראה מה זה, יכלה להתאבד, הייתה אצלי בשיעור, אמרה לי, אני תולה חבל. הייתי, עשיתי, מה אני אשמה, מה? סכנה, בחתונה. אתה יכול לשפוט את הדור הזה, דודי יוסף?